10 הדברים שארצה שתחזירי לי אם אי פעם ניפרד. 1. את השתיקות. אני יודע, זה לא כל כך הגיוני, הרי בשתיקות קיים הרבה יותר אין, יש. בכל זאת, אני מבקש. אני רוצה שתחזירי לי את כל המילים שלא אמרתי, כדי שתהיה לי את ההזדמנות לא לומר אותן למישהי אחרת. את המילים שאמרתי את יכולה לשמור עליהם, אין לי זכויות יוצרים. מאז שיצאו מפי הם נאמרו בידי רבים, לא שמו עליהם גרשיים, הם לא נאמרו כציטוטים, גם אם הייתי רוצה להוכיח שזה אני זה שאמרתי אותם, לא הייתי יכול. את שתיקותיי לא שיתפתי עם אף אחד, את המילים שלא אמרתי, רק אני יודע, ועל זה אני רוצה לשמור. 2. את הסוואטשרטים שלי. כן, לא תצליחי להתחמק. אני כבר שמעתי שלכן הבנות יש מנהג מגונה, אתן אוהבות סוואטשרים שגדולים עליכם בכמה מידות, ואני כבר שמעתי בעבר מכמה ידידות שכשנפרדים וכל אחד הולך לדרכו את הסוואטשרטים, אתן לא מחזירות. אני שילמתי עליהם ממיטב כספי את הסוואטשרים שלי. את תחזיר. 3. את הפרחים שהייתי כותב לך בדרך חזרה הביתה. 4. את הדרך חזרה הביתה. את כל השעות שהעברתי שם במחשבות עלייך, עלינו, על איך תראי שתהיי זקנה ועליך אני. על מה נעשה מחר ועל איך לעשות אותך שמחה ועל איך שאחזור, הכל בין זרועותייך. אם אי פעם ניפרד, תחזירי לי בחזרה את הדרך חזרה. 5. את הסוואטשרטים שלי. כן, אני יודע, כבר אמרתי את זה, פשוט היה אחד שאהב במיוחד, לכן אני חושש במיוחד לגורלו. היית לובשת אותו מוקדם בבוקר כשהיינו קמים, רק אותו, והוא היה עוטף אותך מושלם. היה לו צבע כחול כמו עינייך, יודעת מה? הוא הרבה יותר יפה עלייך, אותו את יכולה לשמור. 7. את ארוחות 6. אני ממשיך להקדים את עצמי. 6. את השירים שכתבתי עלייך. אני שמתי עלייך את מיטב מילותיי, לא חיפפתי ואף לא בחרוז אחד, הכל היה מושקע מדויק וחד. איך שירי האהבה והרצה התחלפו בן רגע בשירי כעס ועצבות, ועכשיו שאני חושב על זה, אולי זאת הייתה טעות, הרי כתבתי לך את כל המילים הכי טובות שלי, עד שכבר לא נשאר לי מה לכתוב. אז עכשיו, איך אעזוב? בידיים ריקות? לא גברת, אני דורש כאן ובקול רם שישמעו כולם. אני עוד אני איש צעיר, אני איש של מילים, אני לא אעביר את ימיי רק בשתיקות, מקשיב לאנשים אחרים, את תחזירי לי את השירים. גם את השיר הזה. 7. את ארוחות הבוקר שהכנתי לך. האמת שפה זה לא כל כך עניין רגשי, פשוט מאז שהלכת אני לא מסוגל לעבוד, אז זה יותר עניין כלכלי.